אתם רואים רבותיי, הבעיה האסלאמית, זה ספר מקצועי על כל הבעיה האסלאמית, ספר על הדת האסלאמית, על היחס שלהם לישראל, על היחס ליהודים בכלל, ושם הוא כותב בעמוד 122. ראשי הנצרות העידו לתלמידיהם, כמובן בברית החדשה, וכן מוחמד העיד ולימד את חסידיו, שעם ישראל הוא העם הנבחר. עם ישראל הוא העם הנבחר מכל האומות לקבלת התורה, ניסי יציאת מצרים הראו רק לישראל. אם כן, קונצנזוס. שתי הדתות המערביות הגדולות, הנצרות מחד, והאסלאם מאידך, שתיהן מעידות שעם ישראל הוא העם הנבחר. הטיעון שלהם הוא שבסוף אלוקים עזב את היהודים ובחר את הנוצרים וכדומה. אבל אף אחד לא טוען שם שעם ישראל הוא עם פרימיטיבי, שדת ישראל היא לא לעניין, היא הייתה טוב פעם ולא היום. שתיהם מתגאים שהם נקראים ישראל היום. הנצרות טוענת שהם היהודים החדשים. אותו דבר מוחמד. הם קוראים לילדים שלהם אברהים. הם מאמינים בקדושת ארץ ישראל. אז אני אשאל אתכם שאלה. למה רק אנחנו, היהודים, בארץ ישראל, בני אברהם, יצחק ויעקב, לא מאמינים שאנחנו העם הנבחר? לא מאמינים בגדולתנו. רק כאן מנסים לדרוך, לרמוס, לרדד ולהמאיס את התורה. רק כאן. הכבוד שזוכים אנשי תורה, רבנים, היהדות בכל העולם, נפלא. רק כאן לא. רק כאן מעיזים לעצמם כמה שופטי בית משפט העליון, שעוד לא ברור ליד היום מי נתן להם את הסמכות לעשות את זה, באיזה פריימריז הם נבחרו, לאיזה קלפי הם הלכו, שאפשר להכניס חמץ לבתי חולים. אלא אנחנו מדברים על סובלנות, מדברים על אי פגיעה ברגשות הזולת, מדברים על הומניזם, מדברים על פתיחות אינטלקטואלית, אבל עושים אפס. אני שואל אתכם, שוכבים באותו חדר כמה חולים? אחד חילוני, אחד חרדי, שניים מסורתיים. למה נתחשבות שאותו אדם מסורתי, כשהוא רואה את החמץ, הלחם בפסח, זה מזעזע אותו. זה פוגע בהרגשות שלו. החילוני, אם לא יאכל כמה ימים חמץ, לא יקרה לו כלום. הוא לא נפגע. אבל למה לא התחשב גם בשני? וכך נהגו בארץ ישראל כל השנים. אז מדברים כל הזמן, סטטוס קוו, סטטוס קוו, לא סטטוס ולא קוו. קוברים את הכל. קוברים את הכל. איפה הגאווה שלנו כיהודים? איפה הכבוד שלנו אחד לשני? הלא ספירת העומר, לא נהגו כבוד זה בזה. כאן לא רק שלא נהגים כבוד, כל התודעה היא לבזות זה איזה. זה החינוך שצריך לתת בגץ לאנשים? לבזות את השני, לא להתחשב ברגשותיו? לא את זה היינו מצפים מכם. היינו מצפים מכם שתהיו אנשי מופת, אנשי סובלנות, שאומרים לכל אחד שמה, תתחשב גם בשני. אני אגר כאן בחוף שלא נשים בשבת בבית ודת. והחוב מתחתיי הוא זיהל נוסעים. יש לי שכן, לא דתי, נוסע בשבת. אבל הוא מכנה את הרכב שלו, וחוב הוא זיהל, יורד כמה מדרגות, מה קרה? כדי לא לפגוע. יש טלפון ציבורי. עוד מעט מישהו מטלפן בשבת, אף אחד לא יצעק עליו, ודאי לא ירביץ לו. נותנים כבוד אחד לשני. זה מה שבג"ץ צריך לחנך. ולא לשסע, לפילוג. לא, לא זה מהות ישראל.
לא זאת המהות האנושית. זו דוגמה רעה לאגואיזם, לאגוצנטריות נוראה.